מה קורה חברים? רציתי לשאול אתכם היום ולהגיד לכם, לפעמים אתם שומעים מאנשים סביבכם אם יש דברים שהם אפשריים או לא אפשריים. שאלה זה לא אם זה אפשרי או לא אפשרי, שאלה מה אנחנו מוכנים לעשות כדי שזה יהיה אפשרי. אם אני סתם דוגמה, יש לי שאיפה להיות שחקן שחמט מעולה. מה אני עושה בשביל להיות שחקן שחמט מעולה? אני צריך ללכת ללמוד שחמט בצורה טובה כדי להיות שחקן שחמט מעולה. זה לא, יש כאלה שגידו לי, תשמע זה לא אפשרי. ויש כאלה שגידו לי, תשמע זה אפשרי. השאלה זה לא אפשרי או לא אפשרי, מה אתה מוכן לעשות שזה אפשרי? אני ואתם, אתם יכולים יותר, אנחנו יכולים יותר. יש כאלה שאומרים הזמן יעשה את שלו, ולא עושים בזמן הזה כלום. הזמן באמת עושה את שלו. אתם יודעים מה הזמן עושה? התפקיד היחיד של הזמן זה, הוא עובר ועובר ועובר. שאלה מה אתם, מה אנחנו, מה אני עושים בזמן שהזמן עושה את שלו. אם אנחנו נעשה בזמן שהזמן עושה את שלו דברים גדולים, דברים עוצמתיים, מה אנחנו מוכנים לעשות כדי שהדברים הגדולים האלה יקרו, אז הדברים הגדולים האלה יקרו. אז מה אנחנו עושים בזמן שהזמן עושה את שלו? זה אנחנו נעשה. ולא אחרים יקבעו לנו. אז בואו נתחיל לקחת אחריות על הזמן, אחריות על הדברים שהזמן עושה את שלו. ונתחיל לעשות דברים גדולים יותר, איכותיים יותר, אפקטיביים יותר, לנו ולסביבה שלנו. ואז תראו שמה שתרצו לעשות, תראו שהוא כן אפשרי. כי עשיתם משהו כדי שהוא יהיה אפשרי. שיהיה לכם יום טוב, תחיו בעוצמה, ותמיד תדעו שהכל אפשרי. רק מה אתם מוכנים לעשות כדי שזה יהיה אפשרי? ביי ביי חברים.